שחור לבן בתוכנית מיוחדת לג' תמוז לציון 30 שנה להסתלקותו של הרבי מלובביץ', ואנחנו ניגע גם באקטואליה וגם באקטואליה בעיני הרבי. איתנו נמצא השר עמיחי אליהו מעוצמה יהודית, השר למורשת ישראל, ומי שסבו הרב מרדכי אליהו נחשב לידיד קרוב ממש לרבי מלובביץ'. נדבר על זה בהמשך, אבל בואו נפתח עם ענייני היום כמובן. המגעים לעסקה מתקדמים, לפיד וגנץ כבר אומרים שהם ייתנו רשת ביטחון. האם המשמעות של הליכה לעסקה תהיה פרישה של עוצמה יהודית מהממשלה? מי באמת חושב שתהיה עסקה? אני באמת שואל. מי מאמין לחמאס? מי מאמין היום לספינים של התקשורת? הרי אנחנו חוזרים על אותם מנטרות כבר 9 חודשים. זה פשוט... אנחנו שומעים שגורמים ביטחוניים אומרים שהם תומכים בעסקה. פשוט... ביידן תומך בעסקה. ביידן גם תומך בעסקות. נתניהו קודם. כביכול במידה מסוימת תומך בעסקה, או לפחות נותן, מאפשר את המגעים לקיום העסקה. ביידן תמך גם בעסקה הקודמת. ואני מזכיר לכם שלא אנחנו התחלנו במלחמה הזו, ולא אנחנו רצינו את המצב שבו קיים, ושבו גם נמצאים תושבי עזה. זאת אומרת, לא אנחנו רצינו להרוג בהם. חברה גולדה מאיר, אם אנחנו נניח את הנשק הזה, אנחנו נמות. לא תהיה ישראל. ואם הם יניחו, אז יהיה שלום. העסקה, אם היא תהיה עסקה מופקרת, אף אחד לא יתמוך בה. אם תהיה עסקה לא מופקרת, אני מניח שגם אנחנו נשמח. מופקרת זה קווים כלליים. מה הקווים האדומים שלכם? הקווים... נטישת ציר פילדלפי, הפסקת המלחמה, מה הקווים האדומים מבחינתכם? אני לא אוהב את השיח של הקווים האדומים. אני אומר, השיח... כי זו פעם ראשונה שבן גביר הרבה פעמים השמיע אולי אמירות עמומות, אבל כאן הוא אמר, אם עסקת נתניהו נקרא לכך, שביידן יציג תתקבל, אנחנו נפרוש. אז אני אומר... האמירה הזאת עדיין בתוקף. אז אני רוצה לומר, הדבר שאנחנו מתעסקים בו הוא בדיוק הפוך. אני לא עוסק בקווים האדומים, ואני לא עוסק במה יקרה אם ניכשל. אני עוסק בכל הדרכים שאני יכול, כדי שנצליח, כדי שננצח. זה מה שאנחנו עסוקים, לא רק אני, כל עוצמה יהודית. יש לנו יכולת להרים את הרוח, יש לנו יכולת לגרום לראשי הצבא להאמין בחיילים, יש לנו יכולת לגרום לכל האליטה שהשתלטה לנו על מערכת הביטחון, להבין שהעם הזה חייב לנצח. לראשי הצבא הנוכחיים אתה מאמין, ברמטכ"ל הרצי הלוי? לא, פרסונלית אני לא רוצה... ראש אמ"ן. פרסונלית אני לא רוצה להיכנס, אבל... אני חושב שהם צריכים ללכת, כמו שגדי איזנקוט אמר, בהזדמנות הקרובה. חד וחלק. כל הקצינים שהתחנכו על משנת אוסלו, על משנת ההתנתקות וגירוש גוש קטיף, על משנת ההכלה, על משנת הצבא קטן וחכם. כל האנשים האלה צריכים לעזוב את הצבא, וצריכים להשאיר את מערכת הביטחון. אני לא מדבר רק על הצבא, כולל מערכות הביטחון, השב"כ והמוסד, והמערכות... זה דור שלם של מפקדים, אתה בעצם... דור שלם של מפקדים. רוצה לדלג על הדור שמאחריהם גם, ולשים אנשים אחרים. נכון, אני רוצה להגיע למצב שבו... אנחנו מעמידים בראשי הצבא אנשים שמאמינים בניצחון. אתה סומך על נתניהו אם הוא זה שימנה, שהוא ימנה את האנשים הנכונים? אני סומך על ממשלת ישראל כשעוצמה יהודית נמצאת בתוכה. כשהיא מושכת אותה לכיוון הנכון. אבל אני בהחלט חושב שהרוח שלנו היא רוח משמעותית. כי כשלא הייתה את הרוח של עוצמה יהודית, ראינו לאן הגענו. והאסון הזה שקרה לנו בשמיני עצרת, האסון הזה שקרה לנו בשביל העשירי, הוא תוצאה ישירה של מערכת של שקרים שאנחנו מספרים לעצמנו עם גיבוי של התקשורת. שקרתה גם... אגב במשמרת של, של ממשלת כן, הימין. חד וחלק. אחרי כמעט 20 שנה ברצף שהימין שולט כאן. לא ברצף, אפילו לא... כמעט ברצף. גם לא ברצף ולא קרוב לזה. מ-2009. אבל לא שולט. קצת פחות. אבל לא הייתה עוצמה, א', לא הייתה עוצמה יהודית, זה דבר ראשון. דבר שני, לא שולט. והנקודה הזו שלא שולט היא מאוד משמעותית. כי אם אתה נמצא בתור שר, או שר הביטחון, אבל בסופו של דבר, כל הקצונה היא קצונה שמשבטת את עצמה, ואין לך יכולת להחליף את הקצונה, אתה נמצא בבעיה. אפילו במשרדים פשוטים יותר, במשרדים שבהם אתה נכנס, ואתה בא ומנסה לייצר מדיניות, וחוסמים לך וקושרים לך את הידיים בעזרת בגץ. אבל אם אתם שנה וחצי ואתם לא ממש מצליחים לייצר מדיניות, תדע מה, נדבר על זה תכף, אבל הזכרת את העסקה הקודמת. מצליחים מאוד. תכף נדבר על זה. לא, מצליחים מאוד. תסתכלו מה קורה במשטרה. מצליחים מאוד לייצר מדיניות. אנחנו רק צריכים להבין שהימין חייב לשלוט. במשטרה אולי מצליחים יותר מדי, כי אנחנו רואים את המפגינים טוענים שרוח בן גביר יורדת לשטח ומתנהגים כלפם באלימות. אז קודם כל לא צריך להתנהג כלפי אף אחד באלימות אם זה לא מוצדק. זה דבר ראשון. אבל רוח בן גביר בהחלט. רוח השר צריכה להוביל את המשטרה, וברוך השם שזה כך. אנחנו רואים את האמון במשטרה צומח בעשרות אחוזים בזכות זה שיש פה דמוקרטיה, ובזכות זה שהשר מצליח להוביל את המדיניות שלו. ואני מקווה שזה יהיה גם במינוי מפכ"ל.
ואני מקווה שזה גם יהיה במינוי. כמו שאיסוף נשקים במגזר הערבי, אנחנו לא רואים... עוד לא הגענו לשם, עוד לא הגענו לשם. יש לנו גם שגם אנחנו ראינו עכשיו... ראינו את הביקורת של סמוטריץ' לגבי בתי הכלא. ראינו חקירה, ראינו חקירה, סמוטריץ' חייב להגיד שאנחנו לא מצליחים אחרת, אחרת אולי עבור את אחוז החסימה. היכולת שלנו... נראה שזה עוזר מי יודע מה, אבל... היכולת שלנו להוביל... את המדיניות בתוך המשטרה, ובתוך המשרדים השונים, כולל השר בסרלוף, תראו איך הוא מצליח במשרד שלו, תראו כמה שבחים הוא קוצר. כל חברי עוצמה יהודית מצליחים להוביל מדיניות, ואני חושב שזה צריך להיות דבר שכל הממשלה כולה הולכת אחריו, וכך אנחנו נראה את השינוי. עכשיו, אתה לא בא לטייס, שעולה על המטוס ומחזיק בהגה... אבל במדיניות העיקרית של המלחמה לא באמת מתחשבים בכם, אני רוצה לשאול האם עכשיו בעסקת החטופים, השר בן גביר מקבל עדכונים מראש הממשלה שהוא מחכה לראות מה יהיו התוצאות. אני חושב, אין לי מושג, מה הוא מקבל מראש הממשלה, אבל ברור לך, וברור גם לראש הממשלה, שאם העסקה תהיה מופקרת, עוצמה יהודית לא תהיה, ולדעתי לא רק עוצמה יהודית, לא הציונות הדתית, וגם לא אחרים, שיהיו חלק מה... כולל רוב גדול של העם. גם לעסקה הקודמת, קיניתם אותה עסקה מופקרת, התנגדתם לה, ובסוף, בגלל העסקה הזאת, יש כאן 100 אנשים, בעיקר נשים וטף, אנשים מבוגרים שנמצאים איתנו, והמלחמה לא נעצרה, המלחמה נמשכה. המלחמה לא נעצרה? בדיעבד, טעיתם. היא נעצרה, אבל המשיכה אחר כך. אני שואל, המלחמה לא נעצרה? ברור שהעצימות של המלחמה נעצרה. ברור שהיכולת שלנו... זה לא היה שווה, אבל הוא שלהביא לכאן 100 איש ואישה, ילדים, קטנים. אנחנו שמחים על כל אדם שנמצא פה, וכל המציל נפש אחת מישראל, כאילו קיים עולם מלא, ואין לך מצווה גדולה כמצוות פדיון שבויים. אבל אני שואל אותך עכשיו, האם אנחנו יכולים לחזור לסנקציות? אני... אדם, אני חושב שאני מייצג את רוב אזרחי ישראל, כולל הורים של חטופים מהשמאל, שחושב שזה לא מוסרי היום לתת אוכל למחבלים, שזה חושב שזה לא מוסרי לתת להם דלק, שזה חושב שזה לא מוסרי לתת להם חשמל. זה שאנחנו היום נותנים להם חשמל ואוכל ומאכילים אותם, וחצי מהשבועים שלנו עדיין נמצאים שם, זה תוצאה מזה, בעיניי, שלא הגענו להכרעה של החמאס, והיינו בתוך ישיבת הממשלה, והגיעו בכירי מערכת הביטחון, ואמרו, אם אנחנו ממשיכים ככה, עם המצור הזה, שלא נותנים להם אוכל וחשמל, תוך שבועיים אין חמאס. שברנו את החמאס. אבל לא יהיה לנו... בסוף השילוצים הם בינלאומיים. אבל לא יהיה לנו, לא יכלנו להמשיך שם עוד שבועיים. אתה טועה. אתה אומר שהעסקה היא זו שגרמה לכך שלא ימשיכו את הסנקציות. אני אומר... הרי הראו את הסנקציות עוד לפני העסקה. לא נכון. זה לא נכון. אתה טועה עובדתית וטועה גם מבחינת התדרוך שקיבלנו. אנחנו היינו שבועיים או שלושה משבירה של החמאס. באו בכירים במערכת הביטחון, אני חלוק על עמדתם. אני לא יודע, הקדוש ברוך הוא גלגל את זה ככה, אז אני אומר, אני מברך על המוגמר. להגיד לך, אבל עכשיו, שאני מצטער על זה שלא הסכמנו לעסקה, לא. אני שמח על כל אחד שחזר, ואני אומר, יכול להיות אף אחד לא יכול לדעת מה היה קורה, אבל יכול להיות שאם היו הולכים כמו עוצמה יהודית, והיו ממשיכים עוד שלושה שבועות, בלי אוכל, בלי חשמל, בלי מים, היינו היום נמצאים במקום אחר, עם פחות הרוגים, עם פחות חיילים הרוגים, ועם זה שהחמאס לא קיים, ואנחנו לא שומעים את השטויות שמדברים בשם בכירים בצהל, כאילו אנחנו לא מסוגלים לנצח את החמאס. אנחנו מסוגלים לנצח את החמאס. אנחנו עם גיבור, אנחנו עם רוח ענקית. אנחנו מסוגלים גם עם הרמטכ"ל הנוכחי? או שאתה חושב לא שבשביל לנצח צריך להחליף את הנהגת הצבא? אני חושב שאדם יכול לעשות תשובה. אנשים יכולים לעשות תשובה, ואפילו תפיסת עולם יכול לעשות תשובה. רוח הגבורה שהייתה בתחילת המלחמה, צריכה לחזור. וזה מה שאני אומר. הניצחון פה הוא ניצחון ברוח. כי טכנולוגית, אנחנו טובים מהם. גם היינו טובים מהם בשמיני עצרת ובשביל העשירי. ומורלית, אנחנו טובים מהם. אבל, סליחה, לא מורלית. וטקטית, אנחנו טובים מהם. ומבחינת מספרים, אנחנו חזקים מהם. אבל, הרוח, אמרתי את זה אתמול לגלנט, שהוא הסביר שהכל עניין של השאלה, גיוס, אפרופו, של גיוס אנשים. אנחנו גם חזקים אם תיפתח חזית נוספת בצפון. ואולי גם נקבל את האיראנים, וכאן יכול להיות שזה גם חלק ממערך השיקולים של נתניהו לעצור כאן. גם גיבוי אמריקאי לא יהיה לך אז. אנחנו חזקים. אנחנו בנינו פה את המדינה. שאלה עד כמה? אנחנו בנינו פה את המדינה. ראינו שגם לחוזקה שלנו בסוף יש גבול. קודם כל יש... ראינו את זה בשביל באוקטובר. קודם כל יש... לא! שם ראינו בדיוק הפוך. היינו חזקים. היינו בלי רוח. כשהקמנו פה את המדינה, ב-48 בתשח, היינו עם מקלות ואבנים וניצחנו. כשבששת הימים נלחמנו כנגד כל צבאות ערב, כולל עיראק, כולל כל מי שאתה רוצה, וניצחנו. למה? כי הייתה לנו רוח, כי הייתה לנו משמעות. ואני מרגיש שאני שומע היום את הקצינים, וששמעתי אתמול, אני לא יודע אם כל הזמן, אבל לפחות מה ששמעתי אתמול בישיבת הממשלה,
ששמעתי את שר הביטחון מדבר, שמעתי על צריך לגייס עוד אנשים. הסדרה. שמעתי שצריך עוד כסף ועוד טקטיקה. לא שמעתי... אתה מדבר על ניצחון. לא שמעתי אותו על הרוח. גלנט הוא חלק מהבעיה לתפיסתך? כן. הוא לא, לא יודע אם הוא המרכזי של הבעיה, אבל הוא ודאי חלק מהבעיה, הוא חלק, אני מקווה שהוא... גם אותו צריך להחליף? אמרתי את זה מזמן. מזמן. גלנט בצורה הנוכחית צריך להחליף אותו. גלנט צריך להחליף? כן. אני חושב, אני אומר את זה? אנשים בתוך הליכוד אומרים את זה. כל מי שלא מאמין שאנחנו, העם הזה, שחזר לפה אחרי 2000 שנה, יכול לנצח, מבחינתי שילך, שיקח חופשה, שישאיר לאנשים כמו וינטר. הם פשוט אנשים ריאליים, זה בסוף אנשים שבאים מתוך הצבא. איך אמר, הריאלי, הריאלי זה, זה, זה לדעת שלעם הזה יש כוח, זה הריאלי. הריאלי זה לדעת שאנחנו יכולים לנצח, זה הריאלי. גלן קלוש, פיקוד הרום, רצה אז למוקד את החמאס בעזה, הוא הפכה למחשד במתינות יתר, אבל כל כל מי שחושב שאנחנו לא מסוגלים. גם, אתה יודע, בן גוריון, ששוב אני חוזר לקמת המדינה, כשהוא שאל מה הסיכוי שאנחנו ננצח במלחמת העצמאות, אז בתשח, אמרו לו 50%. אז הוא אומר, אם 50% אנחנו יוצאים לזה, כי יש לנו גם את בורא עולם. אנחנו צריכים להבין... בוא נראה את הצד השני של המטבע. דברים שאומר הנשיא הרצוג מבחינת האופק המדיני, כן. מעניין אותי התייחסותך גם לזה. לפני יומיים נפגשתי עם היועץ לביטחון לאומי של ארצות הברית, ג'ייק סליבן, ושמעתי ממנו את מה שנמסר רשמית אתמול, שמונחת לפנינו אופציה לנורמליזציה עם סעודיה. זהו מהלך שיכול להביא שינוי עצום, Game Changer היסטורי, שמהווה ניצחון על אימפריית הרשע. אני מאוד מקווה שהאפשרות הזאת נבחנת ברצינות. אז אולי במקום לדבר על התיישבות בעזה, שאפילו נתניהו מגדיר כבלתי ריאלי, צריך לחשוב גם על שלום עם סעודיה, שיחזק את מעמדנו באזור. נתנו את המכה לחמאס. למה במקום? לא, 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 אני לא... אתה חושב שהסעודים יחתמו איתנו על הסכם כן. עם תיישב בעזה? בוודאי. הסעודים, האמירטים, המרוקאים, כל העולם המוסלמי השפוי, רוצה שאנחנו ננצח פה את המלחמה, והוא... אבל לא נתיישב בעזה. שנייה, אתה אומר, אתה מכניס להם מילים לפה, אתה מכניס את החולשה שלך למילים שלהם, מבחינתם גם שנתיישב בעזה. אני רק שואל. אז אני רוצה לומר לך, כל העולם המוסלמי רוצה לראות את הניצחון על האסלאם הפונדמנטליסטי. אם אתה נכשל פה, זה לא רק בעיה שלנו, זה גם בעיה שלהם. זה לא רק בעיה שלהם, זה בעיה באירופה, בעיה בארצות הברית. כשאנחנו נכשלים פה עם התפיסות המערביות המעוותות האלה של הפרוגרסיבים הכניסו לנו לצבא, אנחנו פוגעים במלחמה באסלאם הרדיקלי. והדרך שלנו לנסח... אם הסעודים מדברים על חזון עתידי למדינה פלסטינית, כשהם מבצעים איזשהו שינוי... אז אני אומר לך, זה מילים... מי בשטח. זה מילים שאנחנו מכניסים להם לפה. האמירטים עשו איתנו שלום בלי שדיברנו על שתי מדינות לשני עמים. אנחנו צריכים להיות דבקים באמת שלנו ולהפסיק לגמגם ולהפסיק להיות גלותיים ולצאת מהגלות הארוכה שהייתה לנו 2000 שנה ולהבין שהעולם רוצה לראות אותנו עם רוח, עם עוצמה, עם אמונה בבורא עולם. גם זה... אתה היית מציע בכלל לחכות עם השלום עם סעודיה לנובמבר? לא! אולי אחרי בחירתו של טראמפ ובינתיים... לא, אני אומר הפוך לגמרי. תעשה את השלום עם סעודיה ותדבר ברור. תפסיק לגמגן, תפסיק לחשוב שאתה יכול להביא את, את הסעודים רק אם תיתן... מי רוצה את החיות אדם האלה? מי רוצה את החמאס? אתה חושב שהסעודים אוהבים את החמאס? אתה חושב שהאמירטים אוהבים את החמאס? אתה חושב שיש אדם שפוי, איסלאמיסט, שמאמין... הלכנו עם התרחיש שלך, השמדנו את החמאס, מי שולט בשטח לתפיסתך? ישראל, הנצח תישאר בעזה. מה זה לנצח שיהיה בעזה? בוודאי, ישראל צריכה לשלוט בעזה, צריכה לחזור ל... ואתה חושב שהסעודים יחתמו על הסכם בתרחיש כזה? אני לא מבין. לפחות מהשפתיים של שתי מדינות הם רוצים לשמוע. איפה אנחנו... תגיד לי, אנחנו שולטים היום ביהודה ושומרון? יחסית. שולטים, נכון? כן. שולטים. נכנסים. ויש לנו הסכמי שלום? נכנסים. ויש לנו הסכמי שלום עם מדינות ערביות? אתה אומר באותו מודל של יהודה ושומרון. אני לא אומר כרגע מה המודל. אני רוצה לפני שאנחנו עוברים לפרק ש... אני רק אומר, תפסיקו להפחיד את עצמנו. 30 שנה לפטירתו של הרבי, שאולי זה גם במעבר ישיר עם הסיפור של העסקה. עוד מילה על החקירות נגד רוצחי מחבלי הנוח'בה. זה פשוט מזעזע, מקומם לשמוע את זה. מצד שני, אם באמת התברר שהיה חייל שלקח נשק וירה במחבל נוח'בה כפות, האם גם אז תחשוב שלא צריך לפתוח נגדו בחקירה? לא. ברור שלא. צריך לגבות אותו. חייל שנמצא עכשיו בשמיני עצרת, ורואה מחבל. הוא ירה במחבל כפות. כפות. בניגוד לכל... לא בניגוד לשום דבר, אני נמצא עכשיו באמצע לחימה. לדין הבינלאומי, לרוח צהל. אני לחמתי. אני הייתי לוחם במלחמת לבנון השנייה.
אתה עכשיו רואה מחבל כפות, ואתה יודע שיש לך עוד עשרות מחבלים שמסתובבים פה. אם אתה תשאיר אותו ככה, יש מצב שהוא ישתחרר וירצח עוד אנשים. אתה זוכר מה קרה בשיירת הלמדי? שהם ריחמו על איזה מתואב שאנס, שרצח, ואחרי זה הוא רצח את כולם? אחרי זה רצחו שם את כולם? אתה נמצא במלחמה. אתה נמצא עכשיו במצב מלחמה, דיני המלחמה. אתה רואה מחבל עכשיו שאתה יודע שהוא רצח ואנס. אז מה אם הוא כפות עכשיו? אני לא יודע מה הסיפור שם. עכשיו אנחנו צריכים לחקור אנשים? גם כשאתה יודע שזה לא הסיטואציה, מה אתה מנסה לעשות? אתה הופך אותנו, אתה נותן כלי בידי האנטישמים בעולם, אתה חושב שאתה כאילו מראה להם שאתה מוסרי. זה לא עובד. אתה רק נותן להם כלים לבוא ולטעון שצהל עושה מעשים בלתי מוסריים. אנחנו במלחמה, ובמלחמה אם אתה רואה מחבל, ואני אומר לך, כל מי שרואה מחבל, ואתה צריך ללכת לאירוע הבא, כפות, תראה בו. אם אתה רואה את המחבל, ואתה הולך לאירוע הבא, קודם כל אתה לא יודע מה הסיטואציה שאתה נמצא בה. אף אחד, לפחות מהאנשים שחוקרים שם, לדעתי לא היה תחת אש, ולא יודע מה הסיטואציה ומה המצב הנפשי. אם אתה עכשיו נלחם במלחמה, הוא לא יודע אם הוא היה כפות, לא היה כפות. ואתה רואה מחבל, כמובן שאתה צריך כרגע להרוג אותו. דין המחבל הזה הוא מוות. ואם אנחנו לא יודעים לעשות במדינת ישראל מוות בבית משפט, כמובן שאנחנו צריכים להסדיר את זה חוקית. במלחמה הורגים את המחבלים. בואו נדבר לסיום על ה-30 שנה לפטירתו של הרבי מלובביץ' שחל היום, וסבך הראשון לציון הרב מרדכי אליהו היה בידידות קרובה איתו, ואנחנו יודעים שהרבי, למשל, לעסקאות שהיו בשעתו, שהיו עסקאות הרבה יותר קטנות, התנגד בתוקף. האם אתם רואים את עצמכם במידה מסוימת כממשיכי דרכו במשנה הזאת? אתה עושה מעבר חד. מעבר חד מה... בסוף נשאר... כן, אבל שאתה חושב על הנוחבות התמאים האלה לתוך ביניהם לבין לדבר על הרבי מלובביץ' ולדבר על סבא שנפטרו, כאילו גם ההזכרה של סבא הייתה לפני שבוע. כמה שנים חלפו? 14 שנה. 14 שנה, י' שנים. אני חושב שהקשר בין סבא לבין... פעם ראיינתי אותך ואמרתי לך שסבך היה הרב האחרון מהציונות הדתית, רב ראשי ספרדי, ואחר כך תיקן אותי אישיות חרדית בחירה ואמר לי, ההגדרה שלך לא נכונה. הרב מרדכי אליהו היה שייך גם למגזר החרדי. זה נכון. כרב ראשי. זה נכון. וכאן הקשר עם הרבי באמת מביא את זה לידי ביטוי. אני לא חושב שסבא היה, הוא היה מגזרי, אני לא חושב שגם הרבי היה מגזרי, אפשר לומר שהרבי היה מגזרי. הוא לא היה חרדי, הוא לא היה... אמנם ממי שמסתכל בכתבים שלו, הישנים, העתיקים, אז אפשר לראות שם קצת התנגדות, אולי אפילו התנגדות חריפה, בהמשך לאדמור הרייץ. לציונות, אבל בשלושה עשורים האחרונים של חייו, אז זה כבר השתנה לגמרי. זאת אומרת, אולי, לא, אפשר לומר, 20 שנה האחרונות של חייו. הקשר שלו עם סבא היה קשר מאוד נדיר, הוא דיבר על גאולה. הרבי מלובביץ' אמר, ואתם הרי ישראל, עריכם תיתנו, אמר רבי אבא, אין לך קץ מגולה מזה, אנחנו רואים חבלי משיח. אני רק מזכיר שהרבי ליווה את סבא, זה משהו מאוד מאוד נדיר. הוא ליווה אותו והסתכל אחרי שסבא נסע. עם הרכב שלו, עמד, הם אומרים שהם 5-6 דקות, אני לא יודע בדיוק את החבדניקים האמיתיים, יודעים בדיוק את הזמן המדויק, כולל כמה שניות הוא עמד בחיקה. אבל הקשר ביניהם היה מאוד מיוחד, וכשאנחנו הגענו לפה, כשאני הייתי מגיע לסבא, הסבא היה מוציא לנו משקה. הוא אומר, זה המשקה של הרבי שלכם. אנחנו היינו אומרים לו, סבא, אתה הרבי שלנו, אתה הרב שלנו. אומר, גם אני לומד מתורתו של הרבי. אז גם אני... אפשר לשאול איזה משקה זה היה? שאני... לא, הרבי היה מחלק משקה נכון, בדולרים, נכון? אז כן. הוא היה... אבל גם הענווה של סבא, ואני חושב שזו תורה נקייה. היא לא מגזרית, היא מלאת אהבה. עליה נאמר, תלמידי חכמים, מרבים שלום בעולם, ואפשר לראות את החום הגדול שהיה ביניהם. גם את סבא עם הידיים הפתוחות ככה בתמונה המפורסמת שלו עם הרבי. וגם שהרבי היה אומר לו, בעזרת השם אנחנו נזכה, והוא לא אמר את זה בשום מקום אחר, נזכה לבקר בהיכל קודשוי בירושלים, ככה הוא אמר את זה בביטוי שלו. שנזכה גם להשרות כאן בבניין, עוד תכונה שהייתה משותפת לישראל, לשניהם של אהבת ישראל. אהבת ישראל, אהבת ארץ ישראל. ללא גבול. ואהבת תורת ישראל. זה משולש מאוד משמעותי. אתה לא יכול לנתק אותו אחד מהשני, אתה לא צריך להתנצל בשביל לקרב את ארץ ישראל וביטחון ישראל. הכל מחובר אחד עם השני. השר עמיחי אליהו, תודה רבה לך. תודה, שלום שלום.
רשת ביטחון או רשת דייג, מה באמת מציע יושב ראש האופוזיציה יאיר לפיד לראש הממשלה נתניהו? איתנו חברת הכנסת מירב בן ארי, יש עתיד, ערב טוב לך. שלום, ערב טוב. עסקת החטופים על הפרק, בואו נראה דברים שאמר היום יושב ראש האופוזיציה, יושב ראש יש עתיד, יאיר לפיד. יש עסקת חטופים על השולחן. זה לא נכון שנתניהו צריך לבחור בין עסקת החטופים להמשך הכהונה שלו כראש ממשלה. הבטחתי לו רשת ביטחון ואני אעמוד בהבטחה הזו. זה לא נכון שהוא צריך לבחור בין חיי החטופים לבין הממשלה. שיעשה את העסקה, אם סמוטריץ' ובן גביר יפרשו, הוא יקבל רשת ביטחון. אני רוצה להבין מה זו רשת ביטחון, כי בסוף נתניהו יבחן את הערך הקואליציוני בשבילו. האם אתם תהיו מוכנים להיכנס לממשלה, לתמוך בה לפחות לתקופה, כדי לאפשר לנתניהו ללכת לעסקה? אני מציעה שנמשיך עם הקו של הפינט, שבו הוא אמר גם במפורש שהוא ייכנס לחדר עם נתניהו, בלי כל הצוותי מסע ומתן, וכל המצלמות וכל התדרוכים, ופשוט ביחד יתפרו את המתווה הנכון לאיך מביאים את אותם חטופים הביתה, וכנראה מה שסביר להניח יקרה, הממשלה שלו לא תצטרך להתאמך על ידי בן גביר וסמוטריץ'. זה אומר שיש מצב שאתם תשבו ביחד עם נתניהו? אני לא יודעת מה... אתם לא שוללים את זה, אבל. אני לא יודעת מה זה אומר. אני לא שוללת, אתה יודע מה, את העובדה... כי נתניהו חושד... תמיד הוא חושד הרי, אבל כאן הוא חושד שעושים לו עוקץ, ובסוף... אז בוא ניתן להם, לשני המבוגרים להיכנס לחדר ולהחליט, ואני מניחה ששניהם ביחד יוכלו למצוא את הדרך, כן, הדבר הכי חשוב להחזיר את החטופים, וכן, בסופו של דבר שזה לא יסכן, לפחות מבחינתו, את החודשים, אבל בסוף אתה יודע, מבחינתנו, מה שהכי הגיוני זה כמובן, אתה יודע, לקבל כבר תאריך לבחירות, אבל הדבר הכי הכי חשוב כרגע הוא להחזיר אותם הביתה. והעובדה שיש כרגע עסקה על השולחן, שרוב מערכת הביטחון תומכים בה, כולל שרים בתוך הקבינט המצומצם, גלנט ודרמר ודרי, ואם נתניהו ינסה לטרפד אותך ורק שיקולים פוליטיים, הרי שכולנו יכולים להבין למה בעצם אין עסקה. ובעצם הוא גוזר את גורלם שם בעזה למוות, אין משהו אחר. השאלה מבחינתכם, צריך ללכת לעסקה בכל מחיר, ואין קווים אדומים כמו הפקרת ציר פילדלפי או קווים אדומים אחרים. אתם אומרים ללכת לעסקה בכל מחיר. קודם כל, תמיד יש קווים אדומים, וזה לא בכל מחיר. אבל גם העמדה הנגדית לגיטימית. לא קשור, אבל הפסקת המלחמה כרגע בוודאי להחזיר את החטופים. אין שאלה בכלל. תגיד, מה יותר ניצחון יהיה מלראות את אותם חבר'ה צועדים ועוברים לגבול הישראלי? ראית מה קרה שארבעה חולצו? כל המדינה, אנשים בחרו ברחובות. על מה אתה מדבר? זה הדבר הכי חשוב שיש. המשפחות האלה, היום היה עד כאן צעדה של אמהות. כל הזמן אמרו לנו, תשארו מה עובר על אמא. מה היא מרגישה שהבן שלה שם, ושיש עסקה? מילא, תגיד לי, מירב, אין כלום, אין סיכוי, אבל יש עסקה. חמאס מוכן לדון. אז כן. את בטוחה שיש עסקה? בוודאי שיש. שחמאס לא עושה את התרגיל? יש. הסיבה היחידה שכרגע העסקה הזאת מטורפדת, או באמת להוציא גם הודעה כזאת. מה זה ההודעה הזאת אתמול? זה הרי עיוולת לחלוטין. אתה, ראש הממשלה, אז תמיד ניהל מסעים מתנים בצורה דיסקרטית. אז עכשיו, שהחיים של האנשים האלה בסכנה... להערכתך עומד מאחורי זה ניסיון לטרפד את העסקה כדי לשמר את הקואליציה? תשובה בתוך השאלה. עכשיו אני רוצה לשאול אותה. אין שאלה בכלל, אתה גם יודע את זה. מה את משיבה למי שאומר בסוף, הלכנו על עסקת שליט, תראו מה קיבלנו את רמי המרצחים ששוחררו וארגננו נוחתים באוקטובר. אין שום פרופורציה, הוא היה ראש הממשלה. אנחנו נלך לעסקה שתכשיר את החטיפה הבאה. ראש הממשלה נתניהו שחרר על חייל אחד, 1,000, אל תספוסי במילה, 1,049 ימין נוזר, אבל משהו באזור הזה. זו הייתה טעות בדיוק. בוודאי, זה לא אותו פרופורציה בכלל, אנחנו עכשיו מדברים על 120 איש, אוקיי? חלקם, צריך לומר, גם גופות, אנחנו יודעים את זה. אבל גם למשפחה מגיע קבר. בסוף, אתה כל הזמן עוסק בהפקרות הבלתי נגמרת הזאת. הוא הפקיר אותם בבית שלהם. הוא הפקיר אותם שהייתה עסקה אחרי 50 יום ויכלנו להחזיר, היא נעצרה. למה מחכים? באמת, למה מחכים? שעוד חטופים ימותו? המשפחות גמורות, אתה יודע. אני, להבדיל, להבדיל. אני הולכת למשפחות שכולות, להבדיל, הייתי גם אתמול אצל אחת. החיים שלפני, כל הזמן האימא, אני יושבת לבריתה, היא דמיינה איך היא מאבדת אותו. תחשוב, להבדיל, שוב פעם, שם יש אנשים בחיים. תחשוב, הציפייה שאתה יודע שהבן שלך חי, או הבת שלך חיה, והם לא חוזרים.
הם לא חוזרים, זה הדבר בעיניי, זה האירוע, ואנחנו צריכים לעשות את הכל. אתה יודע, גם עזוב פדיון שבועים, עזוב גם את הרוח היהודית, את הנשמה היהודית. היה בדף מיני השבוע, ששבי יותר קשה מכל הגזרות, כי הכל כלול בו. אפרופו, אני רוצה לשאול אותך, כולת מהזווית הזאת, ואת גם חיה את השטח, איך הסיפור הזה של החטופים הפך במידה מסוימת למאבק בין שמאל לימין, שאנחנו רואים, אנחנו רואים גורמים מימין, שפשוט כאילו אתה מרגיש שיש איזושהי עריבות בינם לבין משפחות החטופים. מי אחראי לזה? בוא נתחיל מההתחלה. האם אין אחריות גם בחלק ממתי משפחות החטופים שהקטינו את השיח? ראשית, זה אירוע נורא. זה אירוע נורא. היום היינו בצעדת האימהות. בסוף, בכנס, הייתה חברת כנסת אחת, מיכל וולדיגר, וגם היא הלכה אחרי 10 דקות. למה? למה? לצורך העניין, אימהות שבאו, ובמשמרת שלנו, הופקרה הבת שלהם, אוקיי? במשמרת שלנו הייתה תצפיתנית שפשוט נחטפה לעזה, אוקיי? ובמשמרת שלנו, גם ימין, גם שמאל, עזוב שהם היו הממשלה, זה עוד יותר מטיל להם אחריות. אז במשמרת שלנו קרה אירוע כזה. למה זה קשור לימין ושמאל? למה זה מגיע למצב שיש כנס היום של אמהות, ונמצאת רק מיכל וולדיגר, גלית דיסטל צעדה קצת בצעדה שהייתה בכנסת? למה? אגב, גם למה רק גם נשים? לכך שזה הפך, למה רק נשים? למה? אולי זה קשור גם לכך שהמחאה, או הדרישה לעשיית העסקה, כוללת בחובה גם את הקריאות האלה להחלפת הממשלה. אז בוא אני אגיד לך משהו. מה שהופך את זה לפוליטי. אז אני רוצה להגיד לך. היו טעויות אני רוצה מהצד להגיד הזה. לך משהו. של, אני לא מדבר על החטופים, אז, על משפחות החטופים, אלא על המטה שמסביב. אוקיי, אז תסכים איתי שאני הולכת ל... אני ביום שבת האחרון, הלכתי לשתי הפגנות. אחת בקפלן, אגב, שהייתה קצרה מאוד, בגלל שאמרו בוא נתמוך במשפחות בגלל העסקה, אוקיי? אחת בקפלן, ואחרי זה המשכתי למטה החטופים, אוקיי? ההפגנה של מטה החטופים, אתה יודע, בכיכר שאול המלך, כיכר חטופים. היית שם, אגב? מה זה הייתי? אני ביום הראשון של הסיפור הייתי במטה החטופים. יפה. ואני אגיד לך מה היה בהתחלה, היה שם חיבור למשל בין חסידות חב"ד, שיוציא מטוס שלם של משפחות החטופים. היה, הרגשת שכולם באירוע, וזה מה שכואב לי גם, שאתה פתאום מסתובב, אני בסוף בא, מהשבט הימני חרדי, ואתה פתאום, כשאתה מדבר על החטופים, אתה מרגיש אנטגוניזם. אני אומרת לך, הלכתי להפגנה של משפחות החטופים. הנה אני אומרת לך, כל אדם, ולא משנה מה העמדה שלו, יכל להיות שם. יכל להיות שם, יכל לתמוך שם. הדברים שנאמרו למשפחות, אגב, זה לא פרמישה שלי, הם מדברים בסוף ללב של כולנו. מדברות אמהות, מדברים אבות. אני באמת אומרת, האירוע הזה, התיוג של משפחות, שזה ימין ושמאל, הוא נורא. הוא פשוט עוול למשפחות, כי הם שוב מופקרים. ואני אגיד לך עוד משהו אחד. בסוף יש משפחות מימין ומשמאל. מימין ומשמאל. אבל הנה, נקח לדוגמה את משפחה של נתן סמרנו, זיכרונו לברכה, שלפחות לפי התגובות שלהם, משפחה שיותר בצד הימני של המפה. ואתה יודע שהלכתי מאחורי הקלעים של הבמה, אבא היה שם. ואח שלו היה שם. כי האמא הלכה במוצאי השבת, זה כבר נכנס ל9:30, ונשאה תפילה. היא נשאה שם תפילה. אז כן, אם משפחות חטופים יודעות להסתדר, אם משפחות חטופים עם פורום הגבורה, פורום התקווה, יכולים לשבת בוועדת הכנסת, ולהגיד יש לנו אינטרס אחד, להחזיר את הבנים הביתה, אז כן, גם העם הזה מסוגל לבוא ולתמוך בהם. בלי קשר לימים. תגידי, נשמע ממך אולי גם מילת ביקורת על גל ההסתה שאנחנו רואים, הקריאות לנתניהו סתה, תמחה את זכר נתניהו, דיברו על יריעה בראש. יכול להיות שגם זה, במידה מסוימת, מה שגורם לדיכוטומיה הזאת בין שני המחנות, ולמה לא שומעים מהצד שלכם גינוי מספיק ברור לדברים זה, האלה? קודם, אני אגיד לך את זה בצורה מאוד ברורה. לא רק שאתה לא תראה, אגב, ח"כים, אפילו של יש עתיד, נמצאים במקומות שקורים במילותניי האלה וכאלה. אבל אתה יודע, בסוף, למטבע יש שני צדדים. ובסוף מה שאנחנו עברנו פה בממשלת השינוי, הנה אני אומרת לך עם בנט ולפיד, לא עברו כאן ממשלות שנים. אני ישבתי עם נתניהו 4 שנים הרי בכנסת ה-20. אי אפשר להשוות בכלל לדלגיטימציה, להפגנות, כל הזמן מדברים על הפגנות. אתה יודע, הפגנות היו מתחת לבית של ילד שקד, אולפנה שפתחה שם, אגב, ומתחת לבית. והבן של בנט לא קיבל כדור הביתה? ואיפה הבן שלו? מובטח עם שני מבטחים של השבק, אפילו לא של מגן. והבן של בנט לא קיבל? מישהו שם דיבר? מישהו שם גינה? להפך. כל היום וכל הלילה הם רק עושים. אני מרכזת את האופוזיציה. אני מקבלת ביקורת מהמחנה שלי, שבא ואומר לי, למה אתם לא... כי אני אומרת להם, יש מלחמה, ויש חיילים, ויש משפחות שכולות, אז איפה שאני יכולה לעזוב, יש משפחות חטופים. להפך. אני עוד תראה את ההתנהלות שלי כאופוזיציה אחראית.
אופוזיציה לממשלה, ולא למדינה, לעומת איך שהיה פה בשנה שאנחנו היינו בממשלה. זה היה פה פשוט ציוט, אנשים לא זוכרים את זה, כי הייתה ממשלה שעבדה ולא הייתה מלחמה. ובכל זאת את אומרת, אם תהיה עסקה, לפיד ונתניהו יוכלו להיכנס לתוך החדר, ואולי לסכם על ממשלה משותפת. אני מבטיחה לך שהעסקת החטופים, אם הבעיה של נתניהו לצורך העניין זה איך לעשות, הוא יודע שגנץ ולפיד נמצאים שם. אגב, גנץ גם היה עד לא מזמן, הוא הראשון גם שהוציא את ההודעה, גם לפיד הוציא את ההודעה. אנחנו קודם כל מחויבים להחזיר את החטופים האלה הביתה. טוב, בואי נדבר על מה שאמר שותפו של גנץ, גדי אייזנקוט, והוא אמר שבהפוגה הראשונה יכול להיות שהיא תהיה כבר בקרוב, אם תהיה עסקה, הרמטכ"ל וראש השב"כ צריכים להתפטר מתפקידיהם, ואני שואל אותך, האם הם באמת צריכים להתפטר ולאפשר בעצם לנתניהו לשים את היורשים שלהם ממקומם כבר בקדנציה הזאת, או שהם צריכים לסחוב כל עוד הממשלה הזאת סוחבת? לתפיסתי, אני חושבת שהדרג הפיקודי, הדרג הצבאי והדרג המדיני צריכים ללכת ביחד. ביחד. ולא שהם יקדימו ואז יאפשרו לנתניהו. אני חושבת, באמת, אגב, גם אליו וגם אליהם. ברגע לדעתי שהממשלה הזאת, ואני מקווה כמה שיותר מהר תסיים את ימיה, אותו דבר גם הדרג הפיקודי, כי בסוף הכישלון הוא של כולם. אגב, במקרה הזה הכישלון לא יתום, אלא הכישלון הוא של כולם. בואי נדבר על כך שהממשלה תסיים את ימיה. ראינו את יאיר גולן, לכוכב החדש של מחנה השמאל, אומר שאין לו בעיה עם החרדים, אלא רק עם הימין הקיצוני. ואני שואל אותך, במידה רבה, אומרים החרדים, אין לנו אלטרנטיבה בחוץ. זאת אומרת, גם אם אנחנו עכשיו נפרק את החבילה, יקום כאן איווט ליברמן עם 15 מנדטים וילך לנו על הראש. ואני שואל אותך, האם גם מבחינתכם יש עתיד, וידעתם לשבת עם החרדים, וממשלת השינוי, היא עברה יחסית בסדר מול החרדים. אז תגידי, אתה... האם תדעו לשבת ולהסתדר? האם יש אלטרנטיבה לחרדים? בוא, שרגע, אני הולכת איתך לתחילת השאלה, שבו באת ואמרת לי שהחרדים אומרים שיש אלטרנטיבה. הממשלה הזאת, באמת אני אומרת לך, מתפיסת עולמך כחרדי, יש משהו אחד שהיא לא פגעה בו, חוץ מזה שהיא נתנה להם את הכלים החד פעמים למגזר החרדי. יש משהו שהיא לא פגעה בו. והמתוקים, זה הפגיעה. והמתוקים, אגב, שזה בפני עצמו גם לא טוב, כן? כי המתוקים האלה והסוכר, ואגב, הייתי בוועדת הבריאות וראיתי מה קורה במגזר החרדי והערבי מבחינת סוכרת והשמנת יתר. נשים רגע בצד. מה הממשלה הזאת כן עשתה למען החברה החרדית, שאני אבין? שום דבר הרי טוב לא יוצא מהדבר הזה, אבל למה? כי כשהסקנות גוברת על מהות, כשמעדיפים ללכת כל הזמן לחפש, הנה אפילו היום יש עם החוק של ארז מלול והחוק הרבנות, מה עברנו עם החוק הרבנות? עד הלילה, ב-12 בלילה, שאחת בלילה שהוציא הודעה שהוא מוריד, למה היית צריך את כל הדבר הזה? כשאתה הולך להסקנות, וכשאתה לא באמת מבין את המהות, ככה זה נראה. עכשיו אני שואל אותך בתור בחור חרדי, זה הממשלה שרציתם? זה הממשלה שחשבתם שתביא לכם את הבשורות? כלום. שום דבר. עכשיו אני אומרת לך בכנות. אני לא דובר המגזר, אבל אני יכול לשקף לך. אבל אתה מכיר. לפחות אליך רוח של חלקים גדולים ממנו. אני חושב שזה פשוט, אני לא יודע, יש לי אכזבה עמוקה מזה שהאירוע הזה, של השביעי באוקטובר לא גרם לכך, יכלו למנף את זה לגיוס של מי שלא לומד, של אלפים, ואולי עדיין אפשר. נכון. וראינו את ועדת שקדי, אם שאלת, אז הרמתי להנחתה, ראינו את ועדת שקדי, ישב שם הרב רמי רייביד, הוא התארח כאן, שהיא אמרה, אני לא צריכה לגעת באלה שבאמת יושבים ולומדים, אם אתה תלך לגייס את מי שלא לומד, אולי זה מה שהצבא יעשה עכשיו. בוא נתחיל מזה. כן. והשאלה היא, אם החרדים יוכלו לקבל מודל כזה בממשלה שתקום עם יש עתיד, או שכמו שאומר איווט, אפילו 40 חבר'ה לא יישבו ללמוד, וזה מה שמפחיד אותם. תשמע, קודם כל, הממשלה הבאה, שאני מאוד מקווה שתקרה כמה שיותר מהר, אחד יהיה לה עקרונות מאוד ברורים, שחלק מזה זה חוק הגיוס. כן, אנחנו יודעים שיש גם כמה, צריך להגדיר, בצורה מסוימת שהם לומדי תורה. חוק הגיוס הזה זה חוק שהממשלה הקודמת הגישה. כן, אבל הוא לא רלוונטי אחרי שביעי לאוקטובר, ואת המספר צריך לעלות. אבל שנינו מסכימים שנייה, שגם אותם שבבניקים, אלה שלא לומדים, שמסתובבים, או נמצאים בבני ברק, אנחנו מכירים את זה, או באלעד, או ביתר עילית, והם לא לומדים, הם כן צריכים להתגייס. אני לא קורא להם שבבניקים, למשל עכשיו עלה רעיון שהצבא יבדוק מול ביטוח לאומי ומס הכנסה, מי לומד, מי עובד. בסדר, שבבניקים, אתה יודע, כזה בסלנג. אז בסדר, יש אלפים כאלה, ולהפך, אני לא יודע. לא, אם אנחנו ניגע... אגב, ומה עם שירות לאומי, נגיד? אבל אם ניגע, אם את שואלת אותי, אם ניגע באלה שבאמת יושבים ולומדים, זה יגרום שגם מי שלא לומד, ראינו את הקטנה. אז אני אומרת לך שאם באים... צריך להתחיל מאלה שלא לומדים. אני קודם כל, אני אומרת, צריך להתחיל. להתחיל. שום דבר לא קורה. ואתה שואלת אותי מה ההבדל? אני לא באותו מצב עם הצבא, אחרי 7 באוקטובר. אז אני שואל אותך, האם כאמירה... יש יותר מ-6,000. את אומרת גם, אני לא פוסלת... אפילו לא יודע אם לשבת עם החרדים, אבל לנהל שיח עם החרדים ולהגיע להבנות. אני רוצה להגיד לך משהו שאולי לא ברור. אנחנו אף פעם לא פסלנו את החרדים, החרדים פסלו אותנו.
דבר שני, אני חושבת שהוועדה של שקד והוועדה של שקד הם בהחלט ועדות טובות, ויש מקום לשיח, אבל החרדים חייבים להבין שהם חייבים לשאת בנטל הצבאי, אבל גם האזרחי, גם שירות לאומי, שאגב, מתחלף לשירות אזרחי. זה אגב ממילא קורה, תסתכלי על מתנדבי איחוד הצלה. לא, וכל הזמן מלפפים את זה, אבל זה לא מספיק. אם אתה מגדיר אותם כמתנדבים שהם מסונפים לצד, אגב, איחוד הצלה זה לא שירות לאומי. יש לך אלפי מתנדבים חרדים. לא משנה, אתה צריך להגדיר. תראי, אם אנחנו נכנסים לתפיסה. לא, אבל זה לא רק ככה. אז אני אגיד עכשיו, יש לי ארגונים בחברה החילונית, שהם יהיו עכשיו שירות לאומי. צריך לבוא עם ראש פתוח. לא, אין בעיה, אבל הנה אני אומרת לך. ולא להגדיר בהכרח שדווקא מישהו של שלוש שנים, מישהו שלוקח התנדבות לכל החיים, באיחוד הצלה, למה שהוא לא יוגדר כמשרת אזרחי? למה תמיד החברה היהודית, לצורך העניין החילונית במקרה הזה, או אפילו מסורתית, צריכה לבוא עם ראש פתוח. למה זה לא קורה בצד של החרדים? למה תמיד אנחנו צריכים לבוא במסע ומתן? אני חושב שגם החרדים צריכים לבוא. וואלה, אני אגיד לך את האמת, זה לא עבד עד עכשיו. אני שואל, האם יש אפשרות שישבו באמת בחדר אחד? שמי, יש ועדת שקדי שיצא עם מסקנות שישבו שם חרדים. תקשיב, אני בעד. אם נוריד את הפוליטיקה ונכנס לשיח מקצועי, אז יש באמת חבר'ה שרוצים להתגייס. אפשר להתחיל את זה. אבל אני אסכם. זה לא ייגמר כנראה, רק שאלה לסיום. אני רק אגיד לך את העניין. מבחינתנו, הכל פתוח, אבל אי אפשר כל הזמן לבוא לחברה החילונית ולהגיד לה, תתפשרי, ושהחברה החרדית... אתם מנהלים שיח היום עם גורמים חרדים, לסיום. אני תמיד מדברת עם שתי הרבה חברים בצד. זה נכון, גם עם, אפילו עם ארז מלול. איזה שאלה, ארז מלול, ודווקא גם בשס, אבל אני בקשר עם כולם. אין לי אפילו חג חרדי... בגלל חוק... כן, בגלל החוק, אבל אין לי אף חג חרדי שאני, אתה לא תאמין, אין לי אף חג חרדי שאני בוויכוח איתו. ויש לי אחרים דווקא, חילוניים וסוטים, שאני כן בוויכוח איתם. חברת הכנסת מירב בן ארי, תודה רבה. תודה רבה. בשנתו של הרבי מלובביץ', אפרופו ג' תמוז ויום פטירתו ה-30 שחל היום, נוגעת המון פעמים בעניינים של אקטואליה, ומי שהלך והוציא איזה ספר מאוד מעניין, מומלץ, ברגע האמת, הרבי מלובביץ' והדיאלוג הביטחוני-מדיני עם קבלי ההחלטות בישראל, הם העיתונאים שלום ירושלמי, יוסי אליטוב ואריה הרליך. איתנו כאן שלום ירושלמי, עורך משפחה יוסי אליטוב, שלום לכם, ערב טוב. נדבר על משנתו של הרבי, אבל ברשותכם בואו נפתח גם בנגיעה קלה באקטואליה, ודווקא מהצד הליטאי של הבניין, עם דברים שאומר היום חבר הכנסת משה גפני, שכנראה ביטא לרגעים מסוימים את מה שהוא מרגיש, את המיאוס שלו מהממשלה. בוא נראה. אני רוצה שתדאג לזה. אתה יודע למה? כוחי... כוחך? חלש. חלש? אתה חלש? בסדר. אם אתה חלש אפשר לפזר את הבניין הזה. בסדר. לא, נו, אני שואל ברצינות. לשם אנחנו הולכים. לאן? למה שאמרת עכשיו. או. לא, בשורה לעם ישראל, אתה צריך להתחיל את זה, להתחיל את הבוקר. אתה רוצה לראות את מה שאתה רוצה לראות. לא, אני רוצה שיתחילו לתקן. יוסי, אתה מכיר את גפני שנים רבות, לשם אנחנו הולכים? טוב, צריך להקשיב לצלילים של דרי, גפני גולדקנופ בסדר הזה, בשיחות סגורות, וגפני קצת חשף את זה החוצה. יש איזושהי תובנה, כמו אצל זוג נשוי, שמבינים שהניסויים האלה לא מובילים לשום מקום, וצריך להתחיל לחפש אלטרנטיבות. חרדים יודעים למשוך את זה שנים. כן, אבל פה ימשכו את זה פחות שנים. זאת אומרת, יש סיכום שמהממשלה הזאת, כנראה אנחנו לא יכולים להוציא שום נכס בחומר וברוח. אפילו לא תחזוק שוטף, לא גיוס, לא תקציבים, לא כלום. ולכן המחשבות שחולקים אותם מנהיגים עם אחרים בחוץ, זה מחשבות, בוא נחשוב על העיתוי, בוא נחשוב על אלטרנטיבה. יש להם אבל אלטרנטיבה? תראה, שאנחנו רואים את איווט עולה 15 מנדטים ואומר, אפילו 40 בחורים לא ישבו וילמדו. זה לא מפחיד אותם יותר. רכבת השיחות שמתנהלות בין כל כך הרבה חרדים לבני גנץ ועוזריו ויועציו ובחיריו ובחירים במשק, הם לא נעשים סתם כל אותם שיחות, בעצם לראות האם אפשר לייצר משהו אלטרנטיבי מוצק, ותראה, אריה דרי שכל השנים פחד לפרטט עם קבוצות לא ימניות שלא יגידו לו, עוד פעם אתה מביא לנו את אוסלו, השתחרר בחודשים האחרונים מהפחד הזה, והוא רק מחפש באמת וברצינות לראות האם יש אלטרנטיבה אחרת למגזר. אגב, הוא לא עושה את זה מטעם מנוחות, הוא אומר אנחנו פשוט לא מצליחים לקדם שום דבר. לתחזק ולפרנס את המיוחד. אולי את חוק הרבנות יצליח להעביר היום למרות נתניהו ולא בגלל נתניהו. שלום. אתה מכיר את דרי גם שנים רבות, ואני שואל אותך, האם באמת החרדים יכולים לקבל מהשמאל וממחנה המרכז יותר,
אם הם יחצו את הרביקון ויביאו להפלת הממשלה. אז בוא נדבר על דרי לחוד ועל, כן. ועל כל השאר. דרי, יש לך דוקטורט בעניין. דרי קצה נפשו באמת בממשלה הזו, לא רק בקטע של התועלת לחרדים, אלא בכלל בצורה שהיא מתנהלת, בצורה שהקיצונים השתלטו עליה, בצורה של בן גביר וסמוטריץ', ההתנהלות, ההתנהגות, הביטויים. ובאמת הוא היה שמח למצוא איזושהי אלטרנטיבה אחרת, אבל זה לא מתיישב, ופה אני קצת חולק על יוסי, כי אני חושב שיש ציבור ענק של תומכים, של מצביעים, שלא יהיה מוכן לסבול חיבור של ש"ס עם מרכז שמאל, עם יאיר לפיד, עם גנץ, עם כל זה, זה פשוט לא מתחבר. אבל זה לא בדיוק מרכז שמאל, אני חייב להגיד לך שלום. לא, אין היום שמאל, אבל בוא נגיד... יש את בנט, ויש את גדעון סער, ויש את... ועל הרעיון שהם יגידו, אנחנו לא הולכים עם הקיצוניים. ויש את יוסי כהן, ויכול להיות שאפשר לייצר איזושהי ממשלה של מרכז המפה הפוליטית. אבל... ובאותה ממשלה יהיה לחרדי מקום. תראה, אגב, אריה דרי מחויב לענות תשובות למגזר שלו. הוא לאחרונה מתהלך אבי כקפצן. אין לו מענה לשום דבר. לא לרבנים שלו. לא לילדים, לגנים. לא לאנשי החינוך. שום דבר. כולנו נמצאים תחת מתחי אש. ביבי אומר, זה היועצת. היועצת שולחת לבגץ. ביבי הופך להיות חסר רלוונטי. אני רוצה לומר עוד משהו. זה טירוף. לאריה דרעי יש גם, שלום, יש לו חשבון עם נתניהו על זה שבא בתקופת המלחמה, לפחות מה שדרי חושב, הוא מנע את הישארותו של שר ואת כניסתו של איבט, מה שהיה יכול לייצר כאן ימין אלטרנטיבי פחות קיצוני, ודרי מפלרטט עם הרעיון שהחרדים יכריזו שהם לא הולכים יותר לממשלה שנשענת על הימין הקיצוני. אמירה כזאת, אוקיי. לא עוזבים את הימין, לא נשענים על הימין הקיצוני, מה שהחרדים אף פעם לא הלכו. אני מכיר את התסכול של דרי, אני גם יודע שהוא אומר שהוא לא הולך על אוטומט, כן? יותר לממשלת ימין. אבל... אלה אמירות של תסכול, כי ברגע האמת, אם אנחנו מדברים על רגע האמת, ברגע האמת לבוא ולחשוב על החרדים יושבים בממשלה שהדמויות הדומיננטיות שלה היו ליברמן ויאיר לפיד, כן? אני לא רואה את זה מתקיים, אבל יכול להיות שאני טועה. אני רוצה להגיד משהו שאף אחד לא דיבר עליו, על הקרע הגדול שיש בין איתמר בן גביר לאריה דרעי. נכון. אנחנו יודעים שאריה דרעי הוא בעצם הבלם הגדול שמונע את כניסתו של בן גביר לקבינט. מה שאנחנו לא יודעים, שלאיתמר בן גביר יש סיבה אמיתית לחוס על אריה דרעי. הרי מי שפירק את הימין, מפלגת הימין הגדולה בין סמוטריץ' לבן גביר, ונתן לדרעי את כל מה שהוא רצה, זה היה בן גביר. בן גביר זרק את סמוטריץ', פיצל את המפלגה לשניים, ומאותה רגע לא עשו את ההשראה בין ש"ס לציונות הדתית. ואיתמר בן גביר כל הזמן אמר רגע אחד, יבוא יום שדרעי יתגמל אותי בזה. כי אני בעצם עשיתי לו את סמוטריץ' לכלומניק. אבל הוא עשה איזה מסינת... יוסי, אבל הוא עשה איזה מסינת בצל, זה לא מהווה דרעי. בזכות זה, סמוטריץ' לא יכול לדרוש את דיקת הדתות, ונהיה חלש מאוד. עכשיו, בן גביר עלה לבית של דרעי בארנוף, נפגש כמו חבר. והנה פורצת לה מלחמה. והדבר העיקרי שמעניין את דרעי, מבחינה אידיאולוגית, אבל בן גביר משלם את המחיר, זה לעשות הכל שיכנסו בני גנץ ואיזנקוט, שבן גביר לא ייכנס לממשלה, ויודע בן גביר מזמן אמיתי שהייתה תקופה גם שדרעי לחץ על ביבי לפטר את בן גביר ולהוציא אותו מהממשלה, והוא צועק בן גביר בשיחות עם חברים, זו תורה וזו שכרה? זה הוא גומל לי על מה שאני פירקתי את הציונות הדתית לכבודו? אבל הוא לא עשה את זה בשביל דרעי, הוא עשה את זה מצרכיו שלו, זה מה שדרעי משיב. אבל, בוא נאמר, המוטב היה אריה דרעי, הוא קיבל תיק דתות מלא. אני רוצה לשאול אותך גם כמי שמכיר את הלכי הרוח בוושינגטון, נתניהו בסוף מגלגל לשם, הוא מחכה לנובמבר, מנסה לגלגל הכל עד נובמבר, בציפייה שטראמפ יעלה. אני אגיד משפט הסיפור. ושלום יותר מתמצא ממני במסדרנות האלה. אני אגיד מה משיחות סגורות עם נתניהו, והייתי שותף לכמה שיחות כאלה בחודשים האחרונים. לא רציתי להציף את זה, אבל כבר אתה אמרת, אני אגיד כן. לך, אני חושב שנתניהו מבין היום שעסקת חטופים זה דבר שלא מיטיב אותו איתו, כי סינואר נשאר, והוא לא יכול יותר לתקוף, והממשלה תתגלגל. לדעת, הוא הולך למהלך שהוא יסיים אוטוטו את רפיח. על הדה פקטו הזה של סיום המלחמה ברפיח, ינסו עמוס אוכשטיין ואחרים להביא עסקה בלבנון, ובעסקה הזאת שיביאו בלבנון, הוא ישרשר אותה עם העסקה בעזה, שאומרת, לא עושים עסקת חטופים,
אבל גם לא מפסיקים את המלחמה, נשארים במובלעות, ואז ינסו הישראלים והאמריקאים להתקדם לקראת איזושהי עסקה עם הסעודים, ונתניהו חושב שהוא יצליח להגיע לספטמבר, במהלך שהוא עושה עסקה, את השבועים הוא יביא רק בכוח, לא בהסכם, את סינואר הוא ימשיך לרדוף, את הממשלה שלו הוא ממשיך, והלבנונים יאמצו גם הפסקת אש דה פקטו, שלא במסגרת עסקת עם השבועים. עכשיו, שלום, האם מה שביבי אומר, כך יהיה, האם הלבנונים יאכלו את הלוקש הזה? יכול להיות. שלום. מה שאתה אומר עכשיו, יוסי, בעצם... וכאן הייתי רוצה גם לשאול אותך, האם, איך אתה רואה את נסיעתו הצפויה של נתניהו לוושינגטון, ומה המהלכים שהוא עושה עכשיו, בתפר הזה שנוצר, עם אפרופו הליכתו של ביידן או הישארותו, בואכה הבחירות הנשיא. אני רק אעיר משהו, לא שיוסי, מה שאתה אומר, יוסי, בעצם שאין עסקת חטופים. כן. אין עסקת חטופים. והאם נתניהו יעמוד במצב שאין עסקת חטופים? הוא עומד בזה עד עכשיו. הוא עומד בזה, הוא גם שחרר חטופים, אבל אני חושב שהלחץ הציבורי... אין עליו לחץ, מהציבור שלו אין לחץ. מהציבור שלו אין לחץ. זה הסיפור. אבל אני חושב ש... ברגע שהמחאה נצבעה בצבעים של חלק אחד מהמפה הפוליטית, הרי שהם חילצו אותו מכל הלחצים. המחאה לא מתרוממת מבחינת נתניהו, זה פחות ממה שהיה עם הרפורמה המשפטית. כן, זה נכון, אבל הפצע הזה של השארת החטופים שם, הוא פצע לאומי שהוא גובר על המחאות. אתה בפוליטיקה. והאם נתניהו בא ומחליט להשאיר את החטופים שם, כפי שאתה אומר? הוא לא יחליט להשאיר. לא, כי זה מה שיוצא. הרי שים לב, אם הוא לא יכול להזכיר את פילדלפי, מעניקים פוליסת חיים לסינואר, אי אפשר לגעת בו. מבחינתו, לראות את סינואר רוקד בעזה, בכיכרות העיר, והוא חתום אצל ביידן שאסור לו להוריד אותו, זה... ויש לו פירוק ממשלה מיידי עם סמוטריץ' ובן גביר. אז פירוק ממשלה. בואו נשאיר. זה מחיר שהוא בטח לא יודע לשלם. חברים, אני רוצה לדבר. אבל מנהיג לאומי לא יכול להשאיר חטופים שהוא הפקיר אותם. זה רצוי. יש רצוי. רגע, זה קורה עכשיו 9 חודשים, אז זה יקרה עוד כמה חודשים. זה קורה 9 חודשים, אבל אני חושב שזה הרס המדינה, אבל זו דעתי. בואו נדבר על הספר שלכם. אני קודם כל רוצה לשאול... אנחנו, רגע, בעניין של הנסיעה של נתניהו, אנחנו נוסעים בעוד שבועיים. לקונגרס, תקשיב, זה הולך להיות אירוע באמת אדיר. עכשיו, יש פה סוג של, תשים לב, סוג של היפוך תפקידים. נתניהו היה צריך את ביידן עד עכשיו, ביידן ברגע זה אולי אפילו צריך את נתניהו. הולך להיות שם באמת משהו יוצא דופן. ובוא נדבר, נתכנס, נדבר על העניין שלשמו התכנסנו. קודם כל, איך הגעתם בכלל? החיבור ביניכם, הכתיבת הספר, יש שאתה חסיד חב"ד, שאביך, שהלך לעולמו בשנה שעברה, רבי שמעון אליטוב, היה מקורב מאוד לרבי מחשובי רבוני חב"ד. שלום, אתה שנים רבות מסקר את התחום הפוליטי. החיבור הזה של כתיבת ספר על הרבי מלובביץ' עם ארי ארליך, ידידנו, איך הוא בכלל נוצר? מי מכם שרוצה... שלום, בבקשה. אני אגיד משהו, כלומר, אני לא חב"דניק, ואני עד היום לא... גם כשבאו ואמרו לי, בוא תשתתף בסיפור של כתיבת הספר, אמרתי שאני בקושי מכיר את הרבי מלובביץ', לא נפגשתי איתו אף פעם, למרות שהייתי בניו יורק הרבה שנים, הרבה זמן בשנות ה-80. אבל מה שעניין אותי פה וריתק אותי פה זה הקטע הפוליטי, הקטע המדיני-ביטחוני, המעורבות המדינית-ביטחונית של הרבי מלובביץ' בהתנהלות הכי סודית אפילו, הכי חשובה, מהימים הכי קריטיים של המדינה, בתוך האסטרטגיה הישראלית. והטקטיקה הישראלית, קבלת ההחלטות. בעצם פתחו לפניו קלפים במקרים הרבה. הכל, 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 הכל. אתה יודע מה? יש לנו בספר ש... מי פתח הכי הרבה? מנחם בגין שישב איתו שעות? לא, דווקא לא. מה שאני, דווקא מה שאני מאוד התפלאתי, זה קציני הצבא שבאים אליו ומנהלים איתו תכתובות, כאילו שהוא רמטכ"ל. ועל העניינים הכי אינטימיים, הכי סודיים, ובשפת סתרים כזאת, למשל, אלוף אהרון יריב, כן? שהיה ראש אמ"ן, ואחרים, לא רק הם, כמובן שגם כל ראשי המדינה, אף אחד בעצם כמעט ולא זז בלעדיו, והחיבור, ההשפעה הפוליטית, מדינית, ביטחונית שלו, על מהלכים בארץ, כמו על אותו תרגיל מסריח, שהוא קבע מי יהיה פה ראש ממשלה, זה מה שריתק אותי בסיפור. מעניין, אני רוצה יוסף. כן, בבקשה יוסף. מה שמעניין מאוד בדמות של הרבי מלובביץ', שאנשים לא יודעים, שהוא המנהיג החרדי הראשון, השר עמיחי אליהו שהיה כאן אמר, לא הייתי מגדיר אותו מנהיג חרדי, מנהיג יהודי. אבל כן, יהודי. וזה נכון. אבל הוא בסוף, אנחנו מקטלגים במדינה. מנהיג יהודי, נלך על זה.
הוא היה המנהיג יהודי היחידי שידע לדבר עם כל חלקי העם. זאת אומרת, היו אצלו בחדר רבבות יהודים בכל שנות נשיאותו כאן בעולם שלנו, ואנחנו מדברים על שוני דת, על קיצוני מפאי. אין מנהיג אחד בתנועה הקיבוצית שלא ניהל איתו דיאלוג, והוא הרגיש, הרבי מלובביץ', שהשמאל הרי הקים את המדינה, ושלט פה עד 77. ושהוא הבין שהציבור הדתי והחרדי בארץ דילג עליהם, הוא הבין שהמשמעות היא פחות אמונה, פחות יהדות, במוקדי ההשפעה הכי מרכזיים. ולכן הוא מראש סלל דרך לכל ראשי תנועת מפאי. אין אחד מהם שלא עבר איזו התוועדות איתו. זה גם אנשי הצבא והמדינאים ואנשי הפוליטיקה והתנועה הקיבוצית. והוא הרגיש שהוא היהודי שצריך להקים את העם הזה אחרי השואה, והשינוי יתחיל דווקא מהחוד. אני רוצה לשאול אותך שאלה מאוד מאתגרת, כי מצד אחד הייתה לו דמות של ארץ ישראל השלמה, נגד ויתורים, נגד עסקאות, מצד שני, כמו שאמרת, כולם עברו אצלו. הוא לא חסם אף יהודי, ואני רוצה שנייה לנסות... לי יש אתבר לזה. שאלה מאתגרת רק לשאול, אבל, יוסי, מה הוא היה אומר כיום? כשאנחנו בעידן כל כך מקוטב, כשצד אחד משפחות מתפרקות, אנשים מפסיקים לדבר אחד עם השני, עם כל באמת חשיבות ארץ ישראל, נגד עסקאות, מצד שני, אהבתו לכל יהודי. אנחנו הלילה מציינים באמת את יום ההסתלקות ה-30 שלו. ואנחנו עומדים בפני תופעה מטורפת. מהיום שהוא הסתלק, חב"ד חימשה את עצמה. כל בית הכנסת שני בארצות הברית שייך לתנועת חב"ד. אלפים אלפים של שלוחים ומחנכים ורבנים וכולם יצאו מאז פטירתו. הייתה לו תפיסה מאוד מעניינת. והתפיסה שלו אומרת ככה, שהקדוש ברוך הוא שתל כמה יהודים אחרי השואה, לייצר את הגשר כדי להקים את העם הזה מחדש. ובניגוד למנהיגים החרדים שחשבו שהיהדות מתחילה ונגמרת בבני ברק ובמאה השערים, הוא הבין שהזירות הן באוניברסיטאות, בכיכרות הרחובות, בכל מקום שיש יהודי זה הביזנס שלי. עכשיו, הוא לא רק שהוא... אגב, ראינו עכשיו, עם כל מה שהיה בקמפוסים, שאלה שניצבו מול המחאה האנטי-ישראלית, זה שלוחי חב"ד בקמפוס. כולם נעלמו. מה הייתה המשמעות במחשבה שלו? הוא אמר ככה, הרי הושמדנו חלקים מרכזיים מהעם. היהדות הייתה מאוד מאוד חלשה, מתנצלת, לא נחושה. הוא ישב בחדר, כתב מאות אלפי מכתבים, פגש רבבות אנשים, ונתן להם את התעצומות נפש הכי גדולים לקום על הרגליים, להקים משפחות, להתגאות ביהדות, לשמור על המסורת, והייתה לו שפה לאנשים ממאה השערים, למתבוללים, לחילונים. הוא לא ויתר על אף יהודי. ואני חושב שהדיאלוג שהוא ניהל עם נתניהו, שהוא מאוד חיבב את נתניהו. Yeah. היה לו דיאלוג מאוד מעניין. מצד אחד אבי, הוא נתן לו הרבה כוח. אבל מצד שני, יש את האמירה המפורסמת, מי שמגיע רואה את האמירה, אתה תתמודד עם 119. יפה, אבל תדע לך שזה אני נותן פה סקופ, שאנחנו כתובים בספר. זה עדיין לא הגיע ל-119, אבל ביבי כמעט שם. אבי, הוא חשב שהוא לא צריך להיות מספר אחד במדינת ישראל. הוא חשב שהכישרונות שלו זה באום, במשרד החוץ. והוא רצה שהוא יישאר באום. הוא חשב לבן ציון נתניהו, לאביו של נתניהו, שחשב גם כך לפי חלק מהסיפורים. אין ספק שחלק גדול מהעוצמות של נתניהו בעולם, זה התפיסה החבדית, שהיא נרטיב של המוני יהודים בעולם, שנותנים הרבה כוח לסקיפות קומה של נתניהו, שהוא לא מתחנף לשמאל, והוא לא סופר את האמריקאים שלא צריך, וזה... שלום, אני רוצה לשאול אותך, אולי רק תרחיב גם, מהזווית של מנהיגי המדינה, מה הם ראו אצלו שהם לא ראו אצל אחרים, והיו אז הרבה דמויות, הייתה את דמויותו של הרב שח, לא ראינו שבאו להתייעץ איתו בכזאת אינטנסיביות ואחרים. אני חושב שנקודת המפתח היא בזה שלא, הם הבינו שלדמות הזו, לאיש הזה, לרב הזה, אין אינטרס. מלבד טובת המדינה, וטובת ארץ ישראל, וטובת העם היהודי. הוא לא היה מעורב בפוליטיקה, אולי פעם או פעמיים, אבל הוא לא היה מעורב בפוליטיקה במובן הישיר שלה. זה דבר אחד. דבר שני, הם מצאו אצלו משענת. אנשים לא מבינים, גם אנשים כמו מנחם בגין, או יצחק רבין, מנהיגים גדולים, או אריאל שרון שהיה אצלו, הם באים לשם, האנשים האלה הם בסך הכל אנשים במצוקה, הם בכל זאת, הם באים ומוצאים אדם כל כך חכם, ונטול אינטרס, וכל כך אכפתי, שהם
פתחו בפניו את הכל, את כל הסודות. שאלנו את יעקב פרי, הוא מצוטט בספר. הוא אמר, מה זה? באתי לשם ופגשתי מישהו שמבין יותר ממני בענייני ביטחון. דבר שלישי, וזה מאוד מאוד, מאוד מאוד חשוב. רציתי לדבר גם על הפרק של הקשר של נשיאי ארצות הברית, נשאיר ליורצייט הבא. אבל אני חושב שזה גם הסוד של הרבי. ההשכלה הרחבה של הרבי מלובביץ' כמעט בכל תחום, זאת אומרת, זה לא עולם צר, זאת אומרת, באים אנשים ויכלו מכל העולמות, ויכלו לדבר איתו על כל העולמות, ושם הם מצאו שפה משותפת. אבל אבי שאל אותנו, ובזה נסיים. משפט סיום, כן. מה הייתה דעתו על האירועים של היום, על המלחמה, על הרפורמה המשפטית? ואני אגיד לך משהו מאוד מעניין. כמה שהוא היה תקיף מאוד בעמדות של היהדות, לא לגמגם וללכת עם האמונה עד הסוף, הוא לא הסכים לעשות שום מהלך שיקרא את העם לשניים. בסוף עם ישראל זה היה ביזנס שלו, שום תנועה דתית לו. במקומות שהיה פירוד לבבות ושנאה, הוא היה דוחף את כולם והיה אומר, קודם כל צריך לשמור על העם הזה. כי אם אנחנו נפרק את העם לרסיסים, ואחר כך גם נקווה שהוא יהיה מאמין ודתי, אבל איבדנו את העם. אבל אני בטוח מה הוא היה אומר לגבי עזה. הוא היה היום, כמו שהוא אמר תמיד, להשתלט על עזה, להכיל ריבונות על עזה, להקים התיישבות בעזה. אבל יכול להיות שהוא היה אומר, יותר חשוב, לא, יותר חשוב תהיה ממשלת אחדות, ולאחות את הקרעים בעם. הוא נזף במנחם בגין. נזף במנחם בגין, וביצחק שמיר על הוויתורים שלהם. אגב, יצא לי לפגוש את הרב אברהם שם טוב, והוא סיפר לי על המסרים שהרבי היה מעביר דרכו לנשיאי ארצות הברית, גם בנושאים שקשורים לישראל, וגם פרק ששווה תוכנית בפני עצמה. על מנהיגים ואורח חיים של מנהיגים. שהוא נפטר, נכנסנו לבית שלו. אמרנו, זה המנהיג היהודי הכי חשוב אחרי השואה, בוא נראה. בית קטן, תנור שהיה 30 שנה. אורח חיים צנוע אתה נכנס שם בנובמבר. תקשיב, צנוע. זה הזמן של כינוס השלוחים, אני שם כמעט, וקר לך, אתה אומר, איך בן אדם מ-90 ישב בקור הזה. הוא לא ישיר 100 דולר בחשבונות בנק לאף אחד. זה אדם שעבד אצל העם היהודי. באוזניה אומרים לי, הוא המנוע הגדול של האמונה. אפשר לעשות כאן התוועדות כל הלילה, אבל אי אפשר בלי לחיים, אז נמשיך את זה בינינו אחר כך. תודה רבה. שלום ירושלמי, תודה רבה לך. יוסי ליוטוב, תודה רבה. עד כאן תוכניתנו המיוחדת, ג' תמוד לציון 30 שנה להסתלקותו של הרבי מלובביץ', שניקח גם מדמותו של אהבת ישראל, אהבת אדם וקירוב לבבות. תודה שצפיתם, אנחנו נהיה כאן שוב ביום שני הבא.